הופעת בכורה ראשונה, המניוצ'ים. הלב פועם בקצב של טוף בס. הידיים רועדות על המתרים. והקהל מוצף באדרנלין של ציפייה והתרגשות. על הבמה הגדולה עומדת להקת המניוצ'ים. סטיב, גיורא, גיא ואסף. 4 חברים צעירים, בני 22, מלאי תשוקה, שעומדים להופיע בפעם הראשונה בפני קהל רב. מנהל המקום, אדם קשוח ומנוסה בתעשייה, לא מאמין בהצלחה של ההופעה. הוא צוחק בקול רם כשהוא מבין שחצי מאיתנו למדו לנגן רק לפני 1.5 שנה. שנה של נגינה? זה לא מספיק לבמה כזאת. מי בכלל יבוא לראות חבורת מתחילים? הוא ממש צוחק עלינו. אבל לנו זה לא מזיז. אנחנו נחושים. בטוחים במה שיש לנו להציע, ומרגישים כמו מכונת להיטים שיודעת לגעת בלבבות. כל החברים בעמק חפר רצו כבר לראות ולשמוע אותנו מנגנים. אז שאנחנו נאכזב? בחודשים שקודמים להופעה אנחנו עובדים קשה. החברים הקרובים מתגייסים למשימה ולוקחים על עצמם להיות המקדמים של האירוע. תכירו חלק מהסוכנים החשאיים למשימה. ספיישל אייג'נט, לירון רוטרי. ספיישל אייג'נט, עמית ענבר. ספיישל אייג'נט, אייל דפני. ספיישל אייג'נט, חנן חלפון. ספיישל אייג'נט, אלון אפק. האתגר הגדול ביותר יהיה למלא את המקום ולהביא אנשים להופעה בעמידה של להקה שאף אחד לא באמת מכיר. אם לא נצליח למלא את המקום, נצטרך לשלם מכיסנו את עלות ההגברה והמקום למופע. אז מה עושים? אחד החברים שהוא די-ג'יי, הכירו את אדיב ימיני, מתגייס לתקלט אחרי ההופעה. וככה יוצא שבסיום ההופעה יש מסיבת ריקודים שכלולה כבר בכרטיס. האנרגיה החיובית ורוח ההתנדבות של כל המעורבים הדביקה את הסביבה. ערב ההופעה מגיע. המקום מלא עד אפס מקום. הקהל מלא התלהבות. כשהמניוצ'ים עולים לבמה, הרעש אדיר. הקהל שר יחד איתנו את השירים, רוקד ומניף חולצות ואנשים באוויר. מנהל המקום, שמגיע לראות את הכישלון הצפוי לדעתו, נדהם. הוא מבין מיד שטעה, ושיש לנו פוטנציאל. הוכחנו שעם מסירות, יצירתיות ותמיכה של צוות חברים אופטימי, מגיעים רחוק, אפילו רחוק מאוד. ההופעה הראשונה הייתה התחלה, יש עוד דרך לעשות. נתראה בהופעה הקרובה. תודה רבה לכם, באמת תודה רבה. תמשיכו לרקוד ולעשות חיים, הייתם גדולים.